The next dance, שיהיה במזל by דודו ברזילי. Face to the center. אנחנו עם חלק ראשון, תסתכלו מה אנחנו עושים. רגל ימין. משקל, משקל, סיכול פנים למרכז. ואנחנו עושים סיבוב ימינה בשתי צעדות חילוף. ימין, 2-3, שמאל, 2-3. ממשיכים על קו המעגל. פתח סכל על 2 ועל ימין אני פונה שמאלה. אני פונה שמאלה סיבוב שלם. וצעדת חילוף ברגל שמאל, משקל, משקל. אני אראה את זה מההתחלה, from the beginning. Sway, sway and cross with right, and full turn with cha-cha-cha, right and left. From here, open cross, sit and turn left, cha-cha-cha and sway, sway. אנחנו ממשיכים את החלק הראשון. שימו לב, אנחנו מושכים ברגל ימין, סיכול בשמאל, כאשר אנחנו מפנים עכשיו את כתף שמאל למרכז המעגל. מושכים בשמאל, פונים שמאלה בשתי פסיעות, 3/4. פנים החוצה, we go out. Kick. Kick and we clap, 4 clap to the right. מוחאים כפיים, ימינה, 2, 3, 4. בואו נעשה את הכל מההתחלה, רגל ימין, החל ו... משקל, משקל. ביחד איתכם, צעדת חילוף מסתובבים, 7, 8. פתח סכל, יושבים פונים שמאלה, צעדת חילוף משקל, 7, 8. ממשיכים, continue, cha cha cha. And cross, left shoulder in. Cha cha cha, quarter turn, facing out, then kick. Kick and we clap, כפיים ימינה, 2, 3, 4. חלק שני, אנחנו מסתובבים פנימה, תסתכלו. סיבוב ימינה, צעדת חילוף, עם הידיים שמאל, כפיפה, 2. בשלישית תראו מה אנחנו עושים, דילוג, מחייה בימין, ועם כתף ימין, משקל משקל, 3/4 סיבוב בשתי פסיעות, אנחנו עם הפנים למרכז המעגל. Let's do inside the second part. Full turn with right. Two step and cha-cha and we left. Rock. Two with hand and then hop. Clap rock with right. Sway, sway. Quarter turn. אנחנו ממשיכים אחורה בחלק השני עם הידיים. ימין צעדת חילוף ושמאל. צעדת תימנית בימין רבע פנייה ציר 3-4. ידיים אחרי האוזניים מחזיקים את הראש שמאל משקל משקל. ובארבע מחייה, פנים למרכז. טוויסט, שמאלה וימינה, 3-4, רגל ימין לאחור, צעדת כפיפה וחוזרים. Let's do it together with you, okay? From the turn right. So, turn, cha-cha, with left rock, 5, 6, 7, 8, and then hop, and clap. Sway, sway, turn, we go back, cha-cha, cha-cha. צעדת תימנית בימין, אנחנו עם כתף שמאל רבע פנייה, שימו לב, משקל משקל, 3-4 מחייה, טוויסט, טוויסט, ימין לאחור. The last part, חלק אחרון רגל ימין על שמאל בסיכולים, תסתכלו, סיכול 2, 3, 4, משקל משקל, שמאל לאחור ולפנים, זה 7-8, אנחנו רוצים להמשיך עכשיו בשמאל את הסיכולים, 1, 2, 3, 4, 5, 6 משקל, 7, 8, נכנסים, we go in. 2 cha-cha right and left, half turn, back, 5, 6, 7, 8. Cha-cha-cha, cha-cha-cha, turn, 2, 3, together. Ti-ta-ri-ta-ri-ta-ta, sway, sway, back, open, left, crossed. 5, 6, 7, in, cha-cha. צ'צ'ה, חצי סיבוב ימינה, גב למרכז, כפיפה לאחור, 1, 2, 3, 4, פונים, 6, 7, 8, שיהיה בהצלחה. נערתי עוד מחכה שאתן לה טבעת זהב עם יהלום אבל עם כל מה שחסכנו בינתיים היא יכולה עכשיו לחלום אז לא היססתי לרגע ניגשתי לדבר עם ההורים חייב לשבור את החסכונות כי בקיץ אני והיא מתחתנים
החליפה איזה ז'ין ואיזה חן את אותם שירים שמחים שהיא אוהבת הדי-ג'יי לה מנגן שעה שלוש הוא כבר נגמר לו הלילה כל הדודות עייפות עכשיו נשארנו לבדנו רק שנינו נספור שקית מעטפות